היגיון שאתה רואה שבית משפט הוא לטובת הערבים ולא לטובת היהודים. אבל זה משפט, בית משפט של עם ישראל. איך יכול להיות שבאוניברסיטאות הפרופסורים ומרצים הם פרו-פלסטינים ולא פרו... אבל אתה בארץ ישראל ואתה מקבל מזכורת ממדינת ישראל ואתה פרופסור שקיבלת את הדגרי שלך ממדינת ישראל ואתה נגד מדינת ישראל. לפעמים אתה רואה דברים שהם מקוממים, איפך ההיגיון? מה ההיגיון לתת 50 מיליארד שקל לסונים שלך? כל שפלו הולך ערבים נמצאים. פעם שאני ילד קטן, ערבי היה רק פועל בניין. מה היית רואה ערבים? היום הם רופאים, היום הם בבתי חולים, היום אפילו בקניון הדר בתלפיות בירושלים נכנסתי לעשות קניות, מי ששומר שם לבדוק אם יש נשק זה ערבי. ערבי שומר נשק. הוא פה שואל אותך, הוא אומר יש לך נשק? אמרתי לו לא, אבל הבעיה שלך יש נשק. אתה לא מאמין. היה איזה אחד בא לבית מלון, סיפר לי, הוא היה בבית מלון בירושלים, כל אנשי הצוות ערבים. כולם ערבים, אפילו במטבח, 19 אנשים מתוך 20 אנשי צוות, 19 ערבים, אחד יהודי והשף. אז הוא הלך למנהלת, אמר לה, תשמעי, כל המלון שלך פה ערבים, מי למעלה, עד למטה, כולם ערבים. אמרה לו, נכון, גם אני ערבייה, יש לך בעיה? אתה מבין, לא, אי אפשר היה להיפטר מזה.